לא נכון בעיניי שבית המשפט העליון ישנה סדרי עולם בעודו פועל על פי מבחן האדם הסביר, שזו הגדרה מעורפלת וסובייקטיבית לגמרי, שהכנסת מעולם לא הכניסה בספר החוקים. אנחנו נציג במהלך מערכת הבחירות תוכנית סדורה ושלמה לתיקון מערכת המשפט. אגב, הפיתוח שלה לא אומר שבית המשפט יתערב בהחלטות מדיניות של הממשלה,